חכמים אומרים לנו שמצוות התורה מחולקות לשלושה סוגים של מצוות. יש מצוות שהן מצוות של שכל, יש מצוות שהן מצוות של טעם, ויש מצוות שהן מצוות של חוקה. אסביר למה הכוונה. מצוות של שכל, לדוגמה, אדם מחויב במצוות כיבוד הורים. מצווה של כיבוד הורים זה מצווה שהיא מובנת בשכל, צריך לכבד את ההורים. למה? הם גדלו אותי, השקו אותי, הכילו אותי, צריך לכבד אותם. מצוות שהן מצוות של טעם, לדוגמה, כן? בסוכות ישבו שבעת ימים, כן? או בפסח לאכול מצות. למה? כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, ומצות האכלתי אותם בהוציאו אותם ארץ מצרים, וכן על זה הדרך. וישנה דבר נוסף שהן מצוות של חוקה. חוקה חוקקתי וגזרה גזרתי, ואין אתם רשאים לערער אחריה. השאלה נשאלת, למה מצוות של שכל התורה בכלל הייתה צריכה לצוות אותנו עליהן? בעשרת הדיברות, מתעצמות של הלוחות, יש לנו את כל מצוות לא תעשה של בן אדם לחברו. לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה ברעך את שקר, לא תחמוד בית רעך וכל אשר לרעך. לכאורה המצוות האלה זה מצוות שלא היינו צריכים, לא צריכות לכאורה, לא צריכות בכלל להיכתב. זה מצוות שכל אדם בר דעת מבין אותם בשכל שלו, של לא לגנוב, לא לחמוס, לא לרצוח. זה דברים שהם לא דברים הגיוניים שבני אנוש ינהגו אחד כלפי השני. הרי גם אצל אומות העולם לא מצאנו אצלם רציחות או גנבות במובן הזה שכן, כדבר מותר. גם הם מבינים שהדבר הזה הוא אסור. אם ככה, למה התורה הייתה צריכה לכתוב לי את הדברים הבסיסיים ביותר, מצוות שלא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, למה התורה הייתה צריכה לצוות לי אותם? מסבירים המפרשים ככה. יהודי יקר, תדע לך. מצד אחד של ההלוכות כתוב מצוות שבין אדם למקום. מצוות שהן בעצם מצוות של שכל. התורה אמר לך, אנוכי השם אלוקיך, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. אתה מקיים את זה אך ורק משום שהתורה צפתה. תדע לך, יהודי יקר. גם כאשר אתה מקיים מצוות שהן מצוות של שכל ולא מצוות של טעם, כמו לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, אפילו שזה דבר הגיוני בין בני אנוש, אבל אתה כשאתה מקיים את זה, אתה צריך לקיים את זה מכוח של תורה ולא מכוח הרציונל האנושי שיש בך. איך אנחנו מוכיחים את זה? הגמרא אומרת, אמר רבי יהושע, יש בידי 150 סיבות לתאר את השרץ. למה רבי יהושע מספר לי שיש בידו 150 מצוות לתאר את השרץ? מה יצא מזה לרבי יהושע? מה רוצה להגיד? חס וחלילה, כן, אני חכם, אני מבין, אני יודע. האמירה פה היא הרבה יותר חזקה מזה. אומר רבי יהושע, אני יש בידי 150 מצוות, 150 סיבות לתאר את השרץ, ובכל זאת מה? השרץ טמא. כי התורה כתבה שהשרץ טמא. ולא משנה כמה סיבות יהיה לי להגיד שהשרץ טהור. התורה אמרה שהשרץ טמא, אז השרץ הזה הוא טמא. עוד דוגמה. אנחנו בפיתום הקטורת, לפני תפילת מנחה, מזכירים, הגמרא, המשנה שם אומרת, אילו היה נותן בה קורטוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד מפני ריחה. דהיינו, אם היו מערבים דבש בתוך הקטורת, אף אדם לא היה יכול לעמוד בריח של הקטורת הזאת. אז לכאורה, אני מבין אם ככה, למה לא נותנים בדבש? כי אף אין אדם יכול לעמוד מפני ריחה. אבל שימו לב, מה ההמשך של הברייתא? מה ההמשך של המשנה? ולמה אין מערבים בדבש? מפני שהתורה אמרה, כי כל שעור וכל דבש, או תקטירו ממנו ישל השם. אנחנו לא נותנים דבש לא בגלל שאין אדם יכול לעמוד בפני ריחה. אז למה אנחנו לא נותנים דבש? כי כל שעור וכל דבש או תקטירו ממנו ישל השם, בגלל שהתורה צפתה. יהודי צריך לדעת, גם אם מבחינת השכל, השכל אומר לי, תקשיב, זה לא טוב לעשות, כשאני מקיים, אני מקיים בגלל שהתורה צפתה, ולא בגלל שהשכל שלי אמר לי. ולמה אנחנו צריכים לעשות את זה? למה אנחנו צריכים להקפיד על הדבר הזה? כאשר אנחנו מסתכלים על מצווה רק מצד השכל שלה, הרבה פעמים יכול לקרות מצב שפתאום השכל נותן לי דבר אחר. ההיגיון נותן לי פתאום דבר אחר, שהוא הפך התורה. אבל בגלל שזה רק מונע מכוח של שכל, אני אלך אחרי השכל שלי ואני אעזוב את הכוח המצווה, את הכוח של התורה. כאשר בן אדם מתנהג בכזאת צורה, אתה לא יכול לדעת לאיפה הדברים יכולים לקחת אותך.